הראש לא היה לי צרות, אז לא הוריד. ואחר כך הכניסו אותנו למחנה הזה. כן. שנתנו לנו את המדים האלו מהפסים. והיינו שם בצריף הזה יום או יומיים. הבן דוד והדוד והאבא. אחר כך באו וקראו שכל הבעלי מקצוע, של פחחים, מסגרים, כל המקצועות הקשים האלו, שיצאו. אז אבא אמר שהוא יצא בתור פחח, והוא ישלח אותו לאיזו עבודה, אז אולי הוא יקבל יותר אוכל, יביא לי. כן. אז מאז לא ראינו את עצמי. גמר. פרדנו, הלכתי והסתובבתי אולי יומיים בכל הצריפים, בכל המחנה, ובכיתי, אבל כל האנשים היו אותו דבר. כולם באותו מדים, וגמרנו, זהו זה. ויותר לא שמעת כלום, אתה לא... יום אחד באו אחרי יומיים שלוש, לקחו את כל האנשים לעבודה, ואמרו שכל הנערים עד גיל 17 שיצאו. היינו שם על המגרש, על יד המטבח שלקחו את כל האנשים, פרפלץ, שכולנו נצא. אז אני לא רציתי להישאר בין כל היהודים מהחיסט ומהדוד וכולם. אז כולם התחילו להגיד לי, לך, למה תלך לעבוד עבודה קשה, תלך לאמא שלך, תהיה מעברים. כן, לא ידעו. תראה לך באושוויץ. לא ידעו כלום. לא ידענו מה זה איפה, אבל גם כשם איפה התרחצנו, שאלנו מה עם ההורים. אחת אמר, אתה רואה את הישן שם. אלו אמרו את האמת. אף אחד לא אמר לי כלום. לא האמינו גם, אפילו שאמרו. לא ידעו, הם ידעו. מי שהיה כבר כמה שבועות שם, חודשים. כמה ימים. ידעו. מתי אני ידעתי? שהעבירו אותנו למחנה די. שלקחו אותנו את כל הילדים, שיצאנו מהמגרש, מהמחנה, שעברנו את כל הפרפלץ, היו שם מלא אנשים, מלא. אז משם יצא, אבא וראה אותי והתחיל לצעוק לי. ואמר לי שאני אחזיק את עצמי, היה איתי איצו דוב. איצו דוב, הוא חי בארצות הברית. הוא חי? בטח. לא ראיתי אותו. כן. למה? הוא כתב לי מכתב אפילו מארצות הברית. בטח. אז אני הפרעתי ממנו באושוויץ, אני לא הייתי אף מכיר. היה עוד אחד מחוץ איתי, אחד קראו לו יידל מהמייכס גס. כן, לא יודע בדיוק. גם אני לא, עם שנתיים יותר מבוגר. אז העבירו אותנו למחנה די, זה היה מחנה עבודה של הגברים, ושם אני הייתי בבלוק 27. שם היו נערים, כל הנערים האלו. רגע, אז שאתה היית... 14, כן. 17, אז הלכת איתם עם הבני 17? כן. זה ביחד היו. לא, הוא אמר שאמרו לכל אלה... בני 14. הוא אמר שאמרו לכל אלה עד גיל 17 ללכת למקום נפרד, אז הלכת איתם? כן, כן. אז הם הוציאו אותנו מהמחנה, איפה שהיו כל האנשים, והעבירו אותנו למחנה השנייה, איפה שהיה מחנה עבודה. אז שם היינו בשתי בלוקים, 25 ו-7. יום אחד בא קצין אס-אס ואמר, כל האלו שהם בגיל 17 שירשמו. אז אני גם נרשמתי בגיל 17. אז רשמו אותנו 70 איש והשאירו אותנו שם. ויום אחד נכנסתי למקלחת בבוקר לנוחיות, אז ישב על ידי אחד איזה רוסי, והתחיל לשאול אותי מאיפה אני, מה זה, מי. אז אני שאלתי אותה, זה איפה ההורים שלנו? אז הוא הראה לי על הקרמטוריום. כן. אז רק ידעתי שסוף. לא, לנו תקף אמרו. לא, אנחנו לא ידענו. ותקף אמרו, אחת דבר שאתם תפגשו, בעולם הבא תפגשו, כך אמרו לנו, או שאולי תפגשו במי שהיה טוב, לב, אמר שבוע הבא תפגשו, כך אמרו לנו. אבל בפירוש, אבל אלו שאמרו באש, הם אמרו את האמת. הרוסי הזה הלך, הביא לי רבע לחם, וזה דווקא היה אדם נחמד. היינו בצריף הזה, תמיד הביאו לנו, לא היינו רעבים, למה שהם, קנדה והזונדר קומנדו תמיד היו נותנים לנו אוכל. אתה יודע מה היה קנדה וזונדר? אלו שהרידו את האנשים שהגיעו מהרכבות, הרידו את האנשים, או שאלו שעבדו בקרמטוריום. האלו שעבדו בקרמטוריום עבדו 3 חודשים, שרפו אותם. אבל הם היו סגורים בצריף, והיה אסור להיכנס אליהם. כן. אלו שרפו כל 3 חודשים אותם.
היה להם גדר כזה מסביב הצריף איפה שגרו, והיה אסור להתקרב. הם היו לחוד. ולהם היה מספיק כוח. למה שהם פתחו את החבילות, מה שאנשים יביאו מהבית. עוגות וכל מיני לחמים, כן, כן. כל מיני דברים היה להם. וזהו. ואחר כך העבירו אותנו, אחרי כמה זמן, אחרי חודש וחצי, העבירו אותנו ממחנה די למחנה צועני. וכל הילדים עשו שם הבלוקים, המספרים הגבוהים, ואנחנו ה-70 הכניסו אותנו בלוק 17, ואחר כך הייתי בלוק 16, ואחר כך 15, כל מיני צריפים. בלוק 17 היה בעיה, היה שם בלוק אלסטר, יהודי מהונגריה, מפייג', והוא היה יהודי כזה שהוא מכר שם, היה לו אטליס של חזיר. מתוך הזהו. עוד בחוץ לארץ. הוא היה בריא כזה, חזק, קראו לו וייסבאצ'י, עד היום אני זוכר את השם שלו. יום אחד, אני הייתי עוד אחד מביר שלי, החזקנו את עצמנו ביחד. הוא בא אלינו ואומר לנו, איך קוראים לך ואיך קוראים לך? אז אני שואל אותו, והוא הוציא פנקס כזה, מברון, רשם. אני שואל אותו, וייסבאצ'י, למה אתה שואל את השם שלנו? בהונגרית, דבר את ההונגרית. אז הוא אומר, אני אשלח אתכם למקום טוב, לאמא שלכם. כן. אז אמרתי לזה, בואי נא, אנחנו צריכים להסתלק מהצריף שלו. אם יהיה משהו, אז הראשונים הוא יכניס אותם. כן. הוא יצא ללקלק לגרמנים. אבל מה? אלוהים, אם הוא רוצה, עוזר. כן. יום אחד, כנראה או שהוא גנב מהמנות לחם או מה, למה היה לו מהעיר שלו קבוצה פרוטקציונרים, כן, היו כן. מסתובב שלו. הוא חשב את עצמו חשוב, הוא יודע גרמנית. כמו קסנר למשל, הוא עזר לא יודע, לאנשים שלהם. ככה זה היה. כל אחד זה. ככה זה היה. יום אחד באו, משהו, התלוננו או מצאו, אני לא יודע מה, אבל מה, אנחנו רק ראינו שלקחו אותו, באו אנשי אס וזה, לקחו אותו עם כל החברים שלו והרביצו לו מכות טובות, ושלחו אותו, הכניסו אותם לטרנספורט ושלחו אותם. אם שלחו אותם זה כבר לא יודע, לא, לעבודה, למחנה בגרמניה. או לאש. לא יודע, העיקר הוא נעלם. אז בא מישהו אחר היה בלוקסטר, כבר לא הכיר אותה. כן. וככה אנחנו הסתובבנו שם במחנה הזה, טרנספורטים באו, טרנספורטים יצאו, באו קודם מהונגריה, את כל היהודים מהונגריה, אנחנו ראינו שבאו לאושיץ ושלחו אותם לעבודה. שם מצאתי את מאיר צ'ורט, כן, כן. הוא היה במוסד, חי? לא יודע. חי נדמה לי. פגשתי אותו והוא היה שם, שבוע-שבועיים יצא בטרנספורט. אחר כך היה, איך קראו לו, על ידינו שהיה גר, נו, שכחתי כבר. איפה? יידל. איזה יידל? נו, איציק שהיה שכן שלו מהמקום, הבן שלו. גם הוא לא חזר. אותו שלחו טרנספורט, לקחו את האנשים הכי חזקים, היה בחור בריא. כן, נכון.